כמו שושנה שנמצאת בין החוכים, דם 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 עולה למעלה. one more time. ונוגעת בעננים, שבילי שבילים, מסדרונות אין סופיים, במ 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 במ. one second. מובילים את דרכנו לחיים מאושרים. הבנק פתוח, המכוניות מתנגשות, במ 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 במ, ואני בטוח. כואב לי הראש. במסילות הקרקעיות. תראי לי את הדרך, לליבך ועד אליי. במ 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 במ. תבואי במבט חודר ותסתכלי לי בעיניי. במ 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 במ. הזכוכיות לא זוכר את המילים. מתנגשות. במ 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 במ.